אני גיא שמרון, בן 28, בוגר בית ספר לקולנוע סם שפיגל במסלול המלא. למדתי בימוי וכתיבה, וכיום אני מסיים את לימודיי לתואר השני בשנקר. המחקר שלי עוסק בסרטי אופנה, שזה תחום חדש, מדובר על סרטים קצרים עד רבע שעה, שמופקים על ידי תעשיית האופנה ומופצים באינטרנט. תמיד עניינו אותי ממשקים אינטרדיסציפלינריים בין תחומים ויזואליים. אז כבמאי מעניין אותי הז'אנר של סרטי אופנה, מכיוון שלמעשה לא מדובר בז'אנר אלא במטה ז'אנר, שמאפשר גמישות ומגוון מאוד רחב של סגנונות, שזו תופעה מאוד ייחודית לקולנוע. כמעצב מעניין אותי התחום, כי באמת יש שם שילוב מאוד מיוחד של עיצוב עם אופניים, עם קולנוע, ובעצם השילוב הזה מטשטש את הגבולות בין המדיומים השונים. וכסטודנט מעניין אותי, זה באמת תחום חדש שעדיין לא נחקר באקדמיה. עד היום נעשו אלפי סרטים שמוצגים ברשת, בגלריות, במוזיאונים, ויש עשרות פסטיבלים שמוקדשים אך ורק לסרטי אופנה. אך עם זאת אין ממש הגדרה של מסודרת אקדמית של סרטי אופנה. מטרת המחקר היא ליצור הגדרה מסודרת שתשמש כמעין סרגל שלפיו כל מי שעוסק בסרטי אופנה, בין אם אתה במאי או סלקטור בפסטיבל או בית אופנה גדול, תוכל להשתמש בסרגל כאיזשהו קו שאפשר להתיישר לפיו. מעניין מאוד שזו תופעה מאוד ייחודית לתקופה שלנו. זאת אומרת, ללא ספק היה צריך טכנולוגיה חדשה כמו אינטרנט וכמו מצלמות דיגיטליות שמאוד מאוד הוזילו את ההפקה בשביל שהדבר הזה יתפרץ כמו שזה יתפרץ. כרגע אני מקטלג את סרטי האופנה לפי מאפיינים חיצוניים ומאפיינים פנימיים. מאפיין חיצוני יכול להיות מאיפה המימון מגיע, איך מי שיצר, איך היוצר מגדיר את הסרט, ומאפיינים פנימיים יכולים להיות יותר מאפיינים של אורך, אם יש כתוביות בהתחלה או בסוף. בעיקר מה שחשוב לי זה לא להתעסק עם מאפיינים בהכרח של תוכן, כי מאוד קל ליפול בתוכן. תמיד אפשר לבוא עם סרט שיש לו תוכן קצת שונה והוא מפיל. אז מטרת הקטלוג היא בעצם לא לצמצם את ההגדרה למסר, נושא או נרטיב, אלא לתת הגדרה שהיא כמה שיותר רחבה וסטטיסטית, בלי לחבל בדיוק של ההגדרה. ברמה האישית, מטרת המחקר היא לבסס את עצמי מומחה גם בעולם האקדמי וגם כאיש קולנוע, ואני בהחלט פתוח לאפשרויות של לביים סרטי אופנה וללמד את התחום באקדמיה.